תגיד אחו, תגיד אחו יאלוש. קוקי, אחו. איפה אמא? איפה אמא? איפה אמא? הגוד נשמה שלי. אחו. מה? הגוגוני. אחו. גוגי, איפה אתה מסתכל? לאן אתה מסתכל? אוי, מה זה? מה זה? נכון. מה, כבר לא נוח לך? לא נוח לך יש גושגושון. נכון, אתה צודק. איפה לשון? נכון. נו, שון קטן.